נכון, הדבר האופטימלי ביותר בעולם זה ללכת אליו, אם אתה יכול ללכת אליו באופן אישי, אם אתה יודע שזה מישהו ספציפי, ללכת אליו אישית, לא תקשיב, יש לי משהו שיכול לפתוח את מה שאתה צריך בדרך קצרה יותר. זה האופטימלי. עכשיו, למה אתה חושב על התשובה? איך הוא עושה את התשובה? מה יש לחשוב? למה אתה חושב? עכשיו, רגע, יפה, יפה, יפה. אז השאלה אחרת בכלל. אז מה השאלה? כי לכאורה, תשובה פשוטה. לך תגיד לו, תקשיב אדוני, מה שאתה מחפש, יש לי את זה אצלי. ואני לא רוצה את האופציה הזאת. יפה. השאלה למה אתה אומר? מה? אני שואל את עצמי, באמת, למה? למה אני מעדיף את האופציה? לכאורה, איזה אופציה אתה מעדיף? שהוא יפנה אליי. אתה אומר כזה דבר, אתה נגיד רואה בן אדם שנמצא במצב מסוים, שאתה חושב שיש לך פתרון להציע לו, ושאין מצב שהוא יחשוב לבד על הפתרון הזה, ככה שהוא גם לא יחפש את זה בטעות אפילו, אבל יש לך את זה, ואתה רוצה שהוא לבד ידע שיש לך את זה. אז רוב הסיכויים שזה יקרה כנראה באופן אקראי. או שמישהו ששמע שיש לך את זה, יספר לו על זה, ואז... נכון, משהו כזה. או שבטעות הוא ייפול עליי איכשהו... או שפתאום הוא יישן בלילה והוא יחלום איזה חלום, ותהיה לו איזה התגלות. נכון. או שהוא ייקח אותי לפתרון היותר מסובך מבחינתו, ואז הוא יתגלה דרך הדבר הזה. אבל זה בדיוק מה שאני רוצה... אני מאבד את היתרון פה. יתרון? איזה יתרון? יכול להיות שהוא יפנה אליי בדרך חשיבה הישנה שלו. עכשיו שאני עוד אחד... ספק מוצרים אחרים. זהו, ואז הוא יגלה דרך זה. נכון, אז מה הבעיה? אז מה השאלה? אז הנה, מצאנו את התשובה. תשובה אחת פשוט תחכה שהוא בטעות יחשוב על זה לפני אליך. תשובה שנייה תחכה שהוא יפנה אליך בהקשר לדברים אחרים. תשובה שלישית תחכה שמישהו יספר עליך. הנה, יש לך תשובה. זה לא נעלה על השאלה איך אני... איך אני? מה זה אתה? לא, איך אני מודיע לו, או איך הוא יכול לדעת? איך הוא יכול לדעת? יפה, זה שונה. אתה הבנת את ההבדל? מה ההבדל? למה עשית? למה ניסחתי את השאלה שונה? מה ההבדל? כי אני איזה באופן פעיל, שאני אעשה את זה... מה אתה רוצה שהוא ידע, או אתה רוצה... יפה, אם אתה רוצה שהוא ידע, בלי שתגיד לו, עכשיו אתה רוצה ליזום מהלך שהוא ידע, או שאתה רוצה שזה יקרה מעצמו? אתה מוכן להשקיע בזה משאבים כלשהם? כן. אתה בטוח, אתה יכול להגיד לו, אני לא רוצה כלום, אם הוא לא יבוא מעצמו, שווה יבוא. לא, מוכן להשקיע משאבים כלשהם. אוקיי, אז כמה אתה מוכן להתאמץ? במידה מסוימת. אוקיי, מה הפתרון האופטימלי? להגיד לו. נכון? כן. אבל זה הדרך, זה הדבר הכי קשה, אני מניח. נכון. אבל זה הפתרון הכי פשוט. אני פשוט חושב שזה... אני לא יודע למה אני חושב את זה, אבל אני חושב שזה פחות, שזה יצא לי יותר נזק. נזק? כן. למה? אם אתה נגיד יש לך איזה פטנט של צטה, ואתה נגיד רוצה לגייס משקיעים, אז מה, זה לא הגיוני שתלך לספר שיש לך פטנט של צטה? אני לוקח פה סיכון, כי זה יכול להיות לראות לו לא רציני ביחס לאיך שהוא מכיר את העולם. רגע. אבל זה תמיד יהיה נכון, אבל זה בכל מקרה, לא משנה באיזה דרך האינפורמציה תגיע אליו, הוא בכל מקרה יהיה לו את השלב שאומר, עזוב, זה לא רציני. אין לו, יהיה לו חיסרון קודם. יהיה לו חיסרון וזה יבוא לו במקום שלו חיסרון. אבל החיסרון כבר יש לו, אתה אומר. אמרת שכבר יש לו חיסרון. באופן מסוים, נכון. נו. אבל... ויש לו תרגילים שלו, של איך לעבוד עם החיסרון הזה, ועד שהוא לא יתנסה, כלומר, זה העניין, הוא צריך להתנסות כדי להבין, אני לא יכול לספר לו על זה. זה מסוג הדברים האלה, להגיד לו, זה לא אז, יהיה... אוקיי, אז אתה אומר כזה דבר, שאתה אומר שאם אתה תבוא ותגיד לו, תקשיב, יש לי פתרון בשבילך, הוא יזלזל בזה. נכון. אבל רגע, אבל מהצד הזה, ולכן הוא צריך להתנסות בזה כדי לראות שזה טוב עבורו. אבל מההיבט הזה, כל דרך אחרת שהאינפורמציה תגיע אליו, הוא לא יכול לדעת שזה טוב עד שהוא לא יתנסה בזה, זה מה שאתה אומר. נכון. יפה. אז זאת אומרת כזה, כדי שהוא ידע הוא חייב להתנסות במוצר. נכון. אוקיי, אז איך גורם לו להתנסות במוצר? צריך לגרום לו להתנסות במוצר. כן, אפשר להציע לו...
השאלה אם זה לקוח ספציפי אחד, אז זה בעיה. אבל אם יש לו את אותם לקוחות אלף איש, אז תתקשר לאלף איש, אחד ידע, זה לא משנה רגע, זה לא, זה לא משנה אם זה אחד או אלף עכשיו. אם יש אחד, אז אתה כאילו, אם הפסדת אותו, זהו נגמר. אבל אם יש אלף איש, מתוך אלף אתה נרצה, ואם נרצה, הוא יביא את הדברים שלו. יש אחד, זה לא משנה. אחד, בוא נתחיל מאחד. בוא נתחיל מאחד. אתה, יש לך את החשיבה שלך, הוא יש לו את השאלה שלו. אנחנו נוציא את השאלה, נוציא את הזה, השאלה עוד לא יצאה לאוויר העולם, אנחנו מגבשים את השאלה בכלל. מי עוזר לו להבין מה הוא מנסה להבין? אוקיי, אז מה אתה אומר בעצם? אתה אומר שיש לך מוצר, שאם אתה דרום מצפר עליו לבן אדם, הוא לא יביא, הוא לא יאמין שזה טוב, הוא צריך להתנסות בזה קודם. נכון. אוקיי, אז מה עושים חברות אחרות? לוקחים, הולכים בשוק, אם חיית גמר, אמרו לך, הנה, תתנסה, קח דוגמית בחינם, תתנסה. וזהו, אז תעשה גם, אתה דבר דומה. לך לקהל, לך לבן אדם, תגיד לו, יש לי בשבילך מתנה, אתה צריך להתנסות במשהו. זה עלול לעשות יותר נזק, פשוט, למה? זה אמרת גם קודם. אני אומר אותו דבר, לא טענה. כי עובד להם כבר, זה כאילו מבחינתם, הם לא יודעים שיש להם חיסרון בכלל, זה מה שאני אומר. מבחינתם זה עובד, יש להם חסרונות ויש להם תגר שם. אתה חושב שיש לו חיסרון? אפילו אם לא ישלמו. אוקיי. אם לא ישלמו, מבחינתם הם לוקחים סיכון איתי. יגידו, עדיף לא להתנסות בחינם, עדיף לא כלום, יש לנו איך אנחנו רגילים, בוא נמשיך ככה. למה לשנות? ומה האמת? אתה אומר שיש לקוחות שיש להם, נגיד, משהו שבטוח עובד, ואתה מבין לו משהו שאם זה עובד זה סטארט-אפ, אבל יכול להיות שזה גם ידפוק לו את העסק. נכון. יפה. יעשה לו נזק. נכון, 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 נכון. זה כמו שיש לך משהו שהוא בטוח טוב, מישהו אומר לך, תנסה את זה, לך תדע, אולי זה ידפוק לך את הבריאות. אתה אומר, עזוב, תן לי, אני מוכן, אני מעדיף שישלם כל חודש, לא יודע מה את הרעיונות שלך. המחלה הזאת לא כזאת נוראית, עדיף כן, תעשה טסטים על מישהו אחר. אני לא... יפה, נכון? רגע, עכשיו, האם אתה חושב... אוקיי, אז אתה... אז בוא נשאל את השאלה אחרת בכלל מלכתחילה. בהנחה שיש לך מוצר, שאתה חושב שלקוחות יפחדו להשתמש... שכדי שהם ירצו לקנות אותם, חייבים לדעת שהוא טוב, בשביל לדעת שהוא טוב, חייבים להתנסות בו ולראות שהוא טוב, אבל כדי להתנסות בו, חייבים לקחת סיכון, לוותר על טוב קיים. מה עושים? אתה הבנת את השאלה? הבנתי. מה הבנת? מה הבנת את השאלה? תסביר. כשאתה בא שואל, כאילו, איך הלקוח ירצה להשתמש במוצר שלך, שכבר יש לו מוצר שהוא עובד איתו והוא טוב? איך הוא ייקח את הסיכון להשתמש במוצר שלך, שיש לו כבר טוב קיים, שהוא בעובד? איך זה? לדוגמה, נגיד שאתה מתחיל עם מישהי והיא במערכת יחסים. אתה חושב שאתה יכול לתת לה יותר טוב מה שהוא נותן לה. אז יש לך כיוון. אבל צריכה להסתכן, צריכה לבטר. יש כיוון. אל תלך כבר לסוסים המתים, תלך לסוסים שהתחילו עכשיו, שעכשיו מתחילים את העסק שלהם באותו תחום, תיעץ להם עכשיו. יפה, עכשיו בוא תלמד משהו. לפני שנותנים תשובה, מסבירים את הלוגיקה. מה הפרינציפ של התשובה? מה השכל של הדבר? מה הנוסחה שלפי הבאת את התשובה הזאת? יש נוסחה שלפי מביאים תשובות. מה הנוסחה? אני אומר, רק שנייה, אני כאילו, הוא מחפש... שאתה הבנת מה אני אמרתי? אתה הבאת לו תשובה, אתה הבאת לו תשובה. שמבין משם היא נכונה. עכשיו, השאלה היא, מה הנוסחה שעומדת מאחורי התשובה? למה זו תשובה? למה זו תשובה נכונה? למה זו אחת מהתשובות הנכונות? מה הלוגיקה כדי לפתור את הבעיה? הוא אמר משוואה, רוב הבנם יש לו מוצר קיים, שעושה לו טוב. אתה אמר לו, תחליף את זה למשהו אחר. אז הוא אומר לך, תדע, מה אני יודע, מה זה יעבוד לי, לא יעבוד לי, אתה יכול לדפוק לי את הבריאות, לא יודע מה. אני אומר... רגע, מה הלוגיקה, לא מה הפתרון? לוגיקה. מה הלוגיקה של התשובה? מה? מה הנוסחה, מה הכלל, מה החוק? לפי איזה חוק אתה נותן תשובה? מה החוק אומר? נעשה איך אני כאן הולך למכור את המוצר. כן, אבל מה החוק אומר? מה הדרך לגרום לבן אדם למכור את לקנות המוצר? שוב, את היתרונות, אם הבן אדם יראה, תקשיב. אבל הוא מפחד לאבד את ה... אין בעיה, יש לי לא, תקשיב. יש לי מוצר. כדי למכור משהו, כדי שאני אמכור לך משהו, אתה צריך לראות בזה את היתרונות. אם אני אראה לך את החסרונות של זה, למה אתה צריך? זה צריך להיות משהו יותר טוב ממה שיש לך. כלומר, גם בזוגיות אותו דבר. אבל הוא לא יכול לדעת שזה יותר טוב עד שהוא לא ינסה את זה. אבל בגלל זה אני שאלתי, זה כמו שאתה אומר, אני רוצה רק את הבחורה הזאת, ורק את הבחורה הזאת, רק איתה יהיה לי טוב. אתה בבעיה. אם יש לך 1,000 בחורות,
אז אפשר להתחיל מפה, לעשות משהו. אבל אתה לא נותן, אתה עכשיו החלפת תשובה, אתה אומר לו, תלך על אלף, מישהו מהם יסכים, מישהו מהם יהיה באותו בוקר מסתול, להגיד לך בסדר, בוא ננסה. לא, אבל בסדר, ואז הוא רואה שלי, ואז אם המוצר שלך באמת טוב, אז אבל למה שהראשון נגיד בסדר? כן, אתה יכול להגיד כן, מה זה? אבל זה לא תשובה, כי זה להגיד לו, תנסה באופן אקראי משהו יתפוס. טוב, ומפה... לא, אתה נתת לו תשובה אחרת, הייתה תשובה יותר טובה. הבאתי לו, התשובה השנייה שהייתי עושה, אמרתי לו, אם אתה חושב שאלה שכבר כאילו... רגע, אבל המהות התשובה שלך היא, תקשיב, תנסה מישהו בטעות יגיד לך כן. אחד שיגיד כן, ואם המוצר שלך באמת יהיה טוב, הוא יעביר את זה לחברים שלו באותו חוץ. אבל למה שהראשון יגיד לו כן? מה? אבל למה שהראשון יגיד לו כן? כי תמיד יש איזה מישהו שכן ירצה, ואם המוצר שלך טוב, אז הוא יעבור הלאה. למה שהוא ירצה? במה זה תלוי שהוא ירצה? שהוא יראה שיש לו בזה יתרון. אבל הוא לא יכול לראות שיש יתרון עד שהוא לא ישתמש במוצר. אבל זה לא רק לגרות אותו, הוא גם צריך להסתכן, לאבד את מה שיש לו. זה כמו שמישהו אומר לך, נגיד שאתה יש לך עכשיו כסף, אתה משקיע אותו, מקבל X אחוז. מישהו חושב שהוא יכול לתת לך פי 5. יופי, אבל... אבל, בדיוק, והוא בטוח שפי 5. אבל אתה אומר, אני אלך לדע, אולי אין לך כסף. אבל יש אנשים שיש להם יותר מוטיבציה של מהמרים, והם הולכים רק על היתרון ולא על הסיכון. אבל מדובר פה על עסק של בן אדם, אדם לא יכול לסכן את העסק שלו. אבל זה אני אומר, תלוי מי, בהכשר למה. יש פה הרבה גורמים שאתה בא לי, כאילו נקור למישהו, יש כאלה מוסדי, אופציות, מנוף, יש הרבה אנשים, יש הרבה סוגים. יש כאלה שרוצים רק סיכונים, יש כאלה שרוצים בלי סיכונים. מה מהות התשובה? לפי מה גוזרים את התשובה? מה מהות התשובה? לא ניתנה תשובה בכלל? לא, בוא תסביר, כי יש פה הרבה תשובות שאפשר לתת לך. קודם כל יש הרבה תשובות. בוא תסביר מה החוק שלפיו מביאים את התשובה. מה החוק? מה התוצאה שאתה רוצה? ותראה איך אתה יכול להשיג אותו. צריך להבין את הבעיה קודם, לא? לא, הבעיה ברורה. למה שבעיה מסכן דבר שמצליח בטוח, תמורת טוב ציפור אחת בין שתי ציפורים על העץ? אבל זה לא בעיה שלך. אם אתה תתחיל כאילו לחשוב ככה, אתה תהיה בבעיה. זה עובדים, הוא חושב ככה. בגלל זה הוא בבעיה. אז הוא מנסה להבין איך לצאת. אין תאבין. לך לאלף איש, תציע את המוצר שלך, איך אתה תרצה, תתחיל להמשיך. מה הוא ירצה, מה הוא יבין, מה הוא כן רוצה, למה שיצא איתי. זה כמו שכך, אני אלך כאילו באיזה... התשובה שלו, התשובה שלו. ואתה אגיד, רגע, למה שהיא תצא איתי? יש לי אף ארוך, יש לי זה, יש אנשים יותר טובים, אני בטח שיש אנשים יותר טובים ממך. אבל היא תרצה אותך. התשובה שלו אומרת ככה, תקשיב, מה שלא הולך במוח, הולך עם יותר כוח. לא. אומר, עזוב, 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 אל צבך, לך, תנסה, אחד מכאן להגיד לך כן, הוא יצא. מה שאתה אומר זה נכון, בסוף זה יעבוד, באופן אקראי, גם תמלא הרבה לוטו, גם תזכה, זה נכון. יש דבר שנקרא שיטת המספרים, שזה זה, אתה הולך כמה שיותר בחורה. אבל אז אתה כאילו מצמצם את זה, ואז אתה מבין, זה נפלח שלך. הוא רוצה להבין את החוקיות, הוא רוצה להבין את ההיגיון, הוא עכשיו נמצא מול לקוח בפרזנטציה, והלקוח אומר לו, למה שאני אסכן את העסק שלי? מה לתת לו תשובה? אני יכול להביא את העסק שלך להצלחה של עוד 10% יותר. הוא אומר לו, נכון, אבל אני לא רוצה לסכן, אבל אתה גם יכול לגרום לי נזק של 100%. נכון. אז למה שאני אזרום איתך? נכון. אני גם יכול לגרום לך של 100%, אבל גם אני יכול... אני אומר לך, אבל אני יכול להפסיד הכל. נכון, אתה יכול מחכת גם למות, מה הבעיה? אתה יכול הכל להפסיד בשנייה. אני אומר לך פה משהו, שאם אתה תראה שאתה יכול מזה להפיק לתוצאות חיוביות בעסק שלך... אתה בעסק שלך עכשיו, מישהו בא, אתה יש לך את השיטה שאתה עובד עם חבל קשור, נכון? פתאום מישהו אומר לך, אתה יודע, המצאתי איזה פטנט שחוסר לך לקשור חבלים. בוא נעשה משהו כאילו זה... אומר לך, מה, אתה יכול מחר למות בכל מקרה, מה אכפת לך? בוא תנסה. מה? תן לי משהו פרקטי. אם זה יעבוד... זה לא נימוק. מה זה לא נימוק? תגיד לי למה המכירה והאהבה זה בעל נימוק? זה בעל לגיון? מזמן אם זה היה בעל לגיון, אם המצב שלנו היה טוב. בן אדם אומר לך, תקשיב, אני יש לי פה פטנט, אתה יותר רוצה, יש לי חבלים שקופים. אתה זה בדבק. אם זה עובד, זה המצאה של החיים. לא, אתה יכול לעשות זה צריך להבליט את היתרונות, מה קשור? הוא איש מכירות, הוא גויס בתפקיד איש המכירות. אז הוא לא איש מכירות, אם זה קרה. אבל גם אם הוא... אבל גם איש מכירות לפעמים לא דיין טוב. זהו. אני יודע ש... סליחה. אתה תכף תגיד הכי טוב שעזוב את המקצוע. לא. אני עכשיו מפתח. אתה תמיד אומר את זה, אתה תמיד עושה את זה. בוא ברזוב, זה לא... אני חושב ש... הוא לא מתאים לזוגים. הוא לא מתאים לחיים האלה, שיתאבד לזה. הוא אמר לי שהוא יגדם את הילדים. הוא יגדם מהחיים שלו, הוא לא מתאים לעשות ילדים. אני עכשיו שואל שאלה, אני בזמנו הייתי סוכן ביטוח. עכשיו נדשה אם נדבר גם באותו מקום, כי גם הוא היה סוכן ביטוח.
כן. הוא היה מעסיק שלי. שלי אפילו. נו. אני, הוא שלח אותי לדקוק ביטוח. עכשיו אני מדבר אמיתי, אתם כולכם אולי תצחקו מהקטע, אז אני בחיים לא פתחתי את הספר של הביטוח. אמרתי, הלכתי, מחרתי מסיכות מצידי. הלכתי והוא אמר לי מה צריך לעשות, אני חזרתי עם חתימות. שי שאל אותי איך הם חתמו, אמרתי לו, מה אכפת לך, אני רוצה כסף, זה מה שאני רוצה, לא מעניין כלום. אני הבאתי לבן אדם גירוי, הבאתי לו לרצות, הבאתי לו זה. מה ההבדל, אבל מה ההבדל? שפה במקסימום הוא הפסיד 100 שקל והוא יכול בעוד חודש לבטל את זה. הוא מדבר פה על בן אדם שיש לו עסק, שהוא צריך לקחת סיכון. גם אתה לדוגמה, אם נגיד אומרים לך... איזה עסק, איזה סיכון, מה הוא הולך למכור לו? בואו נדבר ברמה הכללית, ברמה הכללית. נגיד שאתה בא לחברת רכב, ולפני הפתרונות, מה הנוסחה? מה החוק אומר? מה הבעיה? צריך לגדול קודם כל את כל הנתונים של... כמה נתונים שיש לפני... כמו שאתה קולה... מי זקוק לזה? רגע, חכה, היא מדברת. צריך לגדול את הנתונים של בעל העסק שהוא רוצה למכור לו. ולראות לפי המאזן הזה, להבליט את היתרונות שיש לו מול הדברים שלבעל עסק יש. זאת אומרת, צריך להראות לו... איך לשכנע בעל עסק להיות מוכן לקחת סיכון? כמה סיכון הוא לוקח? כלומר, לוקח סיכון שאו זה או שחור או לבן? להשתתף בסיכון. שאלה, אם אפשר ל... מה, הנוסחה אומרת, יש נוסחה, מה נסגר איתכם? להשתתף איתו בסיכון. הנוסחה, להראות לו את היתרונות. שמע, למה שהוא ייקח סיכון? אה? אם הוא לא צריך לקחת סיכון. אתה יודע כמה מוצרים יש, נו, שאומרים ששפרו לך את החיים, אתה אומר, עזוב, אל תשפר לי אותם. אל תשפר לי אותם, אל ת... לא, יש מוצרים, זאת אומרת, אם היית יודע שזו... כן, מעדן לבריאות ולנפש, זה מה? לא, חכה רגע, משהו אחר, יש מוצרים, כל יום ממציאים המצאות. עכשיו, אתה אומר, אם היית יודע בוודאות שזה יעבוד, אין לי בעיה כמה אתה רוצה, שקל נשאר לך 10, אבל מאחר שאני לא יודע בוודאות שזה יעבוד, גם תשלם לי 10, אני לא רוצה להשתמש, אני לא רוצה לדפוק לזה משהו אחר. נכון, זה מה שאני אומר. אבל תגיד, זה לא סוג של הימור במילא, זה תמיד עניין של סוג של הימור, צריך להבליט את היתרונות. איך אתה משכנע אותו להמר? איך אתה משכנע? מדבר על רגע שלו, מדבר על הצורך שלו. אתה מראה לו אולי דברים, אני יודעת, מוצרים אחרים, או... מדבר על הצורך שלו. הוא טען טענה. הוא אמר עד שהוא לא ינסה, הוא לא ידע. ולנסות יש לזה סיכון. זה מה שאתה טענת, נכון? כן. אוקיי, מה התשובה אומרת? מה הנוסחה אומרת? יש נוסחה, לכל דבר יש נוסחה. לנסות אותה? לראות לו שהוא מנסה את זה. הוא צריך לנסות את זה עליו. נראה לי למצוא את החיסרון של הלקוח. אתה יודע כמו מה החיסרון, בשביל שהוא יסכים להשתמש במוצר שלך, הוא צריך להיות מוכן לסכם את הרקורד שלו. אני אתן לך דוגמה, זה כמו שמישהו בא לקוקה קולה, אומר להם, אני אתן לכם עכשיו פטנט חדש. תעשו איזה משהו מסוים, תחליפו את הצבע האדום לצבע טורקי. יפה. למכור פי 10. אבל הם לא עושים את זה ישר. אבל הם לא יכולים לסכן את השם שלהם. אז הם לא עושים את זה ישר ב-100%. הם יכולים למצוא איזה בזמבורג, באיזה עיר, שיצאו איזה כאילו מותג זמני, ולראות איך שזה עובד כמו שעושים פה בארץ. נכון. ובהנחה שאי אפשר. אי אפשר, אז זה כמו שתגיד לישראל, תשמעו. במידה, ותורידו את כל הטילים שלכם, התפילות שלנו יעזרו. נכון, בדיוק, משהו כזה. כאילו בוא נעשה ניסוי. בסדר. כל הצבא הלכו לישיבה, ואז תראו שלא יהיה צריך להתחתפות. כל הערבים יזרקו את הנשק. חבל את החברים שלכם, אני יכול לשמוע לכם. לא, אבל אמרו לו, בוא נבדוק. בוא נתחיל מזה שאלוהים ששומר עלינו, שייתן לך כסף במקומי. בסדר. רק איך להתקדם לשלב הבא. בסדר. כן, אוקיי, מה אתה אומר? זאת אומרת, אם הוא לא יכול, אם הוא לפרנס אותך, אתה צריך אותי והוא לא עוזר לך, אתה רוצה שהוא ישמור, מי ישמור עליך? מי יסלול לך כבישים? כן, מה אתה אומר? טוב, מה הנוסחה אומרת, קודם כל? אם הייתי רוצה להעלות את הרף של השאלה, כן, איך ברור לו לרצות שהוא להגיד אני חייב, אתה תגיד מה אתה רוצה למכור, אנחנו ניתן לך תשובה. זה לא משנה, לא, זה לא נכון, לא נכון, בוא תשוב בעיגן. אני אומר, נניח שאין לי יתרון. נניח לתת שירות, משהו ש... יש להם כבר, ואני רוצה... למה? אדם מסתכלת מתוכנית. טוב, בוא נתחיל מהבסיס קודם כל. מה גורם לבן אדם לעשות משהו? מה גורם לבן אדם לעשות משהו? לך תמיד לבסיס. תתחיל מהבסיס. מה גורם למישהו לעשות פעולה? חיסרון. לא נכון. למה לא? רצות. כל חיסרון שיש לך, אתה שר עושה פעולה? יכול שיש לך חיסרון, שאתה לא עושה כלום. שאתה חושב שיש לך חיסרון. אני חושב שאתה חושב שהחיסרון זה נכון, אבל האם אתה עושה פעולה בכך בגלל החיסרון? החיסרון אומר שאולי תעשה פעולה, החיסרון לא מחייב שתעשה פעולה. נגיד שיש לך איזה חיסרון, ואת לא עושה מה, נגיד קם בבוקר וחסר לך משהו, את ישר הולכת
נגיד, כמה בוקר חסר לך 100 שקל, את הולכת לשטוף את הבית? מה קשור? כל פעולה שאתה עושה, אבל זה בעצם למלות את זה חלב. נכון, אבל מה עומד מאחורי ביצוע הפעולה? לא רק החיסרון, יש משהו נוסף. רצון. רצון וחיסרון זה אותו אחד. מה גורם לאדם לעשות פעולה? יותר יתרונות מחסרונות. שהוא חושב שהפעולה שהוא יעשה תביא לו יותר תועלת מנזק. זה נכון שהוא צריך שיהיה לו איזה חיסרון, אם אין לו חיסרון יש לו גם לעשות את הפעולה. אבל כדי שהוא יבצע את הפעולה הוא צריך לחשוב שהפעולה תביא לו יותר תועלת מנזק. קודם כל זה המחויב. קודם כל זה המחויב. המחויב שהוא יחשוב שזה יביא לו יותר תועלת מנזק. עכשיו, זאת אומרת, שים לב, תתרכז, זאת אומרת, תתרכז עוד, שים לב יותר לניסוח. זה לא בן אדם עושה פעולה שהוא חושב שהיא תביא לו תועלת, זה לא נכון. זה לא נכון בן אדם עושה פעולה שהוא חושב שהיא תביא לו תועלת ולא נזק, זה לא נכון. זה נכון, בן אדם עושה פעולה שהוא חושב שהיא תביא לו יותר תועלת מנזק, יותר תועלת מנזק. זאת אומרת... הכי יותר תועלת מנזק. כי אם יש כמה דברים... ביחס לאלטרנטיבות. כן, עכשיו. זאת אומרת, שאם בן אדם נגיד מסכן משהו מסוים, מסכן, או נגיד הוא מסכן את השם שלו, לא יודע, הוא מסכן. עכשיו, השאלה היא, אז זה לא מחויב שהוא יגיד לך לא. השאלה היא, מה אתה מציע לו בתמורה? זאת אומרת, קודם כל כקונספט, כמודל. אם בן אדם מוכן לסבול או להסתכן בסבל, תמורת, בן אדם מוכן להרגיש רע בשביל להרגיש טוב אחר כך, אם הוא חושב שטוב שווה לו יותר מהר. אז זה קודם כל כעיקרון. בן אדם מוכן לשלם 10 שקלים בשביל לאכול. הוא אומר, שווה לי התשלום עבור התועל. עכשיו, בן אדם מוכן לשלם 10 שקלים כדי לקבל 11. בן אדם מוכן לשלם 10 שקלים בשביל אולי לקבל מיליון. אולי להפסיד את ה-10, אולי לקבל מיליון. אתה מבין, תלוי בה. עכשיו, מה אני אומר? קודם כל כמודל. זה שבן אדם מסכן את העסק שלו, זה לא אומר שהוא לא, זה לא אומר שהוא לא הסכים להתנסות במוצר בעיקרון. קודם כל כעיקרון. השאלה היא, מה אתה מציע לו באלטרנטיבה? זאת אומרת, נגיד שמישהו אומר לך, תקשיב, אבל אני מסכן את השם שלי, נניח שהוא אומר, תכף אני דרך כלל פה הרבה פתרונות, אבל נניח שהוא אומר לך, אתמול לא נכון, אבל אתה אומנם מסכן את השם שלך, אבל תדע לך שאם זה תופס, אתה תהיה הכי מפורסם בעולם. אז הוא אומר, אוקיי, בכל מקרה אני לא הכי מפורסם בעולם, אז אולי בשביל האופציה להיות הכי מפורסם בעולם, שווה לי, סכן את השם שלי, נגיד. עכשיו תסתכל, המודל הוא כזה, אם אתה רוצה לשכנע את הבן אדם לנסות המוצר שלך, אתה צריך לעשות שני דברים, אחד, להגדיל את התועלת שהוא חושב שהוא יקבל במוצר, שתיים, להקטין בעיניו את הנזק שהוא חושב שיגרם לו מההתנסות במוצר שלך. אתה צריך למצוא שני דברים, אחד, איך אתה מגדיל בעיניו את התועלת שאתה משכנע אותו שאתה תביא לו, ושים לב, זה שתי תועלות, יש תועלת מיידית ותועלת עתידית. אתה יכול להגיד לו, אם אני אעשה ככה וככה, זה יביא לך תועלת כזאת וכזאת, אבל תספר לו, ואם זה יצליח, או כשזה יצליח, אז אנחנו נוכל לעשות ככה וככה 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 וככה, ואז יביא לך תועלת ארוכה. זאת אומרת, אל תדבר איתו רק על התועלת שאתה תעשה לו במיידי, תדבר איתו גם על התועלת שתיווצר לו לטווח רחוק, שהוא יראה על הכף את הטווח הרחוק. דבר שני, אתה צריך להקטין את הסיכון שלו. אתה צריך להקטין את הסיכון בכמה ממדים להקטין את הסיכון. קודם כל, להקטין את הסיכון בזה שהוא פחות יחשוב שיש סיכוי שזה ייכשל. איך? על ידי שתראה לו דברים אחרים / דומים שהצליחו. אוקיי? שים לב, המודל הוא כזה. אחד, תגרום לו לחשוב פחות לפחד מסיכון על ידי שהוא יראה דברים אחרים שהצליחו. שתיים, תלך לכיוון אחר, שגם זה ייכשל שהוא פחות יפחד. זאת אומרת, תגיד לו, בוא נגיד נעשה טסט, בוא נעשה סימולציה, בוא נעשה ביחד משהו למישהו אחר, משהו כזה. או במילים אחרות, תצמצם את הנזק ותגדיל את התועלת. זה הסיפור, זה המודל. המודל הוא כזה, הוא ייקח את המוצר כי הוא חושב שזה מביא לו יותר, כי הוא חושב שזה יביא לו יותר תועלת מנזק. ואת התועלת אתה מגדיל, אמרתי לך, בשני ממדים. אחד, התועלת המיידית שזה הביא לו, שתיים, התועלת העתידית שזה הביא לו, ושם אתה יכול לספר מה שאתה רוצה. ולגבי הנזק, גם תקטין את החשש שלו מנזק, על ידי שתגדיל את הוודאות שלו בכך שזה יצליח, על ידי שתראה לו דברים אחרים שהצליחו, או על ידי שתסביר לו שאין הסיבה שזה לא יצליח וכו' וכו'. שתיים, תקטין את החשש שלו מנזק, על ידי שתסביר לו ש...
תעשה את זה על משהו שהוא יכול לספוג את הנזק. איך הוא יכול לספוג את הנזק? או שתגיד לו נכון, תראה, גם אם זה לא יצליח, אבל זה עדיין יהיה טוב, זה עדיין יהיה, תראה, זו, אולי זה לא יהיה מדהים, אז זה עדיין יהיה טוב. או שתגיד לו, בוא נעשה את זה לזה משהו צדדי שבו אתה יכול לספוג את הנזק. בדיוק כמו בהשקעה. אתה אומר לבן אדם, נכון שאתה מסכן את הכסף, אבל קודם כל, כבר יש לי ניסיון לפרויקטים קודמים, חברות קודמות שעשיתי הצליחו. בית כל, אתה יודע, אם זה הצליח, אתה יכול להיות מיליארדר. ג' כל, אל תשקיע את כל הכסף, תשקיע את הסכום קטן. ד' כל, תראה, גם אם אתה תפסיד, אתה לא תפסיד את כל הכסף, אתה עדיין יש רכוש, אתה תפסיד 20%. אמרת, זאת אומרת, אנחנו לא מתעלמים מהרכיב של הסכנה, אתה רק מצמצם אותו מצד אחד על ידי שאתה אומר, אתה לא מסכן הכל, אתה מסכן רק חלק, אתה יכול לספוג את הנזק, פלוס אין הרבה סיכוי שזה לא יצליח כי הצלחתי במקומות אחרים, פלוס אתה מגדיל לו בראש את התשואה שאתה חושב שהוא יקבל ממה שאתה תעשה. עד כאן הבנת? כן. יפה, מה הבנת? אתה כמה רעיונות. מה המודל של מה יש מאחורי זה? להקטין את איך ש... מה הדבר שיחייב אותו לרכוש את המוצר שלך להשקיע בך? מה הדבר שיחייב? שהוא יראה בזה יותר תועלת מנזק. שהוא יחשוב שזה יביא לו יותר תועלת מנזק. בן אדם קונה מוצר לא כי הוא חושב שהמוצר טוב לו. הוא חושב שהמוצר יותר טוב לו מראה לו. בן אדם נמצא בזוגיות, לא כל חושב שהיא אחת, כי הוא חושב שהיא יותר טובה מאחרות, וזה יותר טוב מהלבד שלו. ככה זה לגבי כל דבר. נכון, אבל אנשים לפעמים אומרים, כן, אבל לא מספיק טוב, אז מה, אבל זה יותר טוב מאחרים. אוקיי, הלאה. אז מה זה אומר? זה יפה. מה אומר מה? אז מה זה אומר פרקטית? אז קודם כל, מה שני המחויבים שלנו? מה מחויב לנו? שאם מה מחויב לנו? שאם הוא יחשוב ש... שזה יביא לו יותר תועלת מנזק, אז הוא ילך על זה. יפה. אז איפה שתי הפרצות? להקטין את הנזק, להעלות את התועלת. יפה. איך מגדילים את התועלת? היית ככה עובדים מסודר, יש סכמה מסודר. תועלת נזק. בסדר, כן. צריך לרשום את זה. מה? אדוני, אצלך בטוח שאלף לא היה עובד, רק אחד אולי היה עובד. אם הוא מרוכז בזה, והוא עושה את זה מסודר, הוא סוגר אחד-אחד. עד אחד אין דבר כזה. אם נזכור עשרה אחוז. זה דבר כזה. אתה עכשיו הולך בים. כולם יש להם כסף, נגיד. אתה אומר לו ארטיק בשקל. לא קונים, כולם קונים. קונים, כי הארטיק לא עולה שקל, הבאת את זה ב-10 אחוז, זה עולה 10 שקלים. כי אתה יודע למכור אבל. מה? אתה יודע למכור. לא, בוא תמכור את הארטיק שלך ב-11 שקל, אני רוצה לראות אותך. אתה הולך ביום יותר חם. בסדר, נו. לך במדבר, ב-100 שקל אתה מוכר ארטיקים. תראה, התיאוריות מאוד יפות. הכל בסדר גמור, באמת. זה עובד ככה באיזשהו שלב, זה עובד. לא באיזשהו שלב. אבל זה שיודע לנתח, הוא לא יודע למכור. זה לא נכון. נדיר זה שיודע לנתח ולמכור, הם כאילו, הוא יודע למכור. זה לא נכון, אתה מתכוון לומר משהו אחר. אתה משכנע 1,000 אנשים, ואחד מהם בטעות דיברת איתו נכון, ואז זה עובד. בסדר. אז אני אומר, תקשיב, אני לא גאון גדול. אני יודע שבמכירות, תהיה הכי חמור. חוק המספרים הגדולים. תתחיל, כי עוד הפעם, יש לך... נוסחה מסוימת, תתחיל לשפר אותה. אתה אומר את כל תיאוריות המכירה. מה שאמרת פה עכשיו, זה מי שאמר את זה, זה מה שקרה לו. הוא היה חמור מלכתחילה, נכון? מה? היה אחד שלא יודע איך למכור, אמר עזוב, בוא נזה ומשהו יתפוס. ואחד אמר עזוב, אין לי כוח, בוא נכוון למטרה ופעם אחת נקלע וזהו. נגיד אתה רוצה לחסל מישהו, אתה רוצה לחסל מישהו אחד ואתה לא יודע לכוון. אתה אומר, עזוב, בוא נראה לכל הצדדים וגם הוא ימות. אבל אתה עושה כאילו בדרך. אחד אמר, עזוב, אני אכוון, אני אשב יום ורם, אני אכוון את זה, ואני... אני הייתי, באמת, במחירות באו לי ועשו לנו קורסים, ואתה יודע איזה קורסים עשו לנו, ומה שאתה רוצה, תותחים של אנשים באמת שהצליחו במחירות. אבל הם לא יודעו למה הם הצליחו בשביל המספרים הגדולים. לא, הביאו גם תיאוריות וניסויים, תיאוריות לא נכונות אבל. ותא, ותי, ותי. אבל זה התיאוריות לא נכונות. ומי שהצליח, זה הכל הנפש.
אז התיאוריות לא נכונות. זה אמיתי, זה רק... כי התיאוריות לא היו נכונות. אתה אומר שאם אתה עכשיו לוקח קוף, אתה לוקח פרופסור, ונותן לשניהם לפתור איזו משימה, קוף מצליח יותר, נכון? בבורסה כן. נכון, למה? למה? כי הקוף, כי הדוקטור לא יודע את מה שהקוף יודע. תבין, אבל אם הדוקטור היה יודע גם את מה שהקוף יודע, אז הדוקטור היה מצליח יותר מהקוף. זה עכשיו איזשהו חוש מסוים, לא יודע, משהו כאילו... אין חוש, אין חוש, אין דבר כזה חושים. העולם הזה זה מערכת מסודרת, שום דבר פה לא אקראי, הכל סיבתי. אם אתה תנסה 1,000 אנשים, במקרה אחד מהם אתה תדבר איתו נכון ולכן זה יתפוס. בסדר? יפה, אז אני הסברתי לו מה לדבר נכון הזה. בסדר? בוא נגיד ככה, אם נגיד הוא אמור לתפוס 1 ל-1,000, אז אם הוא, ידבר, אם הוא מראש יכוונן את עצמו לדבר ככה, אז הוא יתפוס 10 ל-1,000. למה הוא מראש כבר כיוון ל-1, אתה מבין? כי הוא מראש חשב לדבר נכון. בסדר. תקשיב, זה כמו אמנות לחימה. זה, מה זה שונה עם אמנות לחימה? בקרב, אתה עכשיו צריך לנצח מישהו, מלמדים אותך ככה, יש לך שיטות. אתה אומר לו, תעלה, תריב איתו, תעשה את כל הפעולות, ובסוף אחד ניכנס. בסוף כל אלה שעובדים קראטה, בסוף בא איזה משוגע אחד מאחור, אתם לו שתי בוקסים. אבל זה לא נכון, אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון. למה גרו הסבירו לו שככה, בימינה, בשמאלה, אבל הוא מקבל בוקס, פתאום זה כואב. אבל זה לא נכון, אז זה לא נכון, כי הסבירו לו, לא נכון. בסדר, מבין מה שאתה מדבר. מי שיש לו טכניקה, ולא נכון, ואם אתה מגיע לרמות יותר גבוהות, אז בא המשוגע, ובא מול לו מישהו עם טכניקה, שאמרו לו, אתה יודע, באוזן שמאל, יש לו נקודת תורפה, תבוא משם, אתה נכנס לאוזן ויפול, והוא נפל. אבל זה ברור שמישהו שיש לו טכניקה, מאשר משהו אקראי זה... אבל זה לא רק טכניקה. הוא בא, הוא, אתה מכיר את ההוא שבא והתחיל להשתולל, והוא עשה השתוללות. אבל אתה מדבר פה על מישהו שיש לו טכניקה הכי טובה בעולם, אבל הוא לא יתן את זה, מה שבא הטכניקה שלו. יש סרט עם שתום למד קראטה, עכשיו ניסה לנצח את ג'רי. ואז הוא בא והתחיל כזה לעשות טכניקות על ג'רי. עכשיו ג'רי רק עמד, הסתכל, ותום מרוב שהוא ניסה לאיים על ג'רי, הוא כבר כאילו התעייף מהזה ונפל. זהו, תבין? כי הוא לא למד, כי הוא היה לו את הטכניקה. טוב, מה אתה אומר? אני גם חושב, נגיד... רגע, ואיך מקטינים, רגע, אז תסביר עכשיו, איך מגדילים את התועלת? מדברים על היתרונות של ה... באיזה ממד? יש פה שתי פרספקטיבות. ביחס החסרונות של ה... לא, זה ברור, אבל יתרונות, אמרתי לך קודם משהו נוסף. לא בהכרח שהמוצר שאתה תעשה איתו מיד, זה יהיה המוצר הסופי. יכול להיות שזה יהיה פרזנטציה. ואתה צריך לדבר איתו גם על התועלת שתביא לו הפרזנטציה, וגם על התועלת שתביא לו מה שהיא אחרי הפרזנטציה. כלומר, על מנת לקבוע בכלל את הפגישה, אני צריך לדבר איתו על אותו, על זה אתה מדבר? אני בא להגיד שכשאתה מנסה לשכנע אותו, לתת לך את הצ'אנס להוכיח לו שאתה טוב, תסביר לו גם איזה תועלת ייווצר לו מזה שתעשה לו פרזנטציה, שזה עצמו ייתן לו תועלת. מלהתנסות במוצר. כן. וגם איזה תועלת ייתן לו טווח רחוק. כן. זה כמו, במיידי זה ייתן לך ככה וככה, ובטווח הרחוק זה ייתן לך ככה וככה וככה. הבנת? זה לגבי מה הבנת? לדבר על התועלת שתהיה לו בטווח קצר ובטווח ארוך. יפה, ומה לגבי ההפך? מה לגבי הצד הנגדי? מה הצד הנגדי אומר? צריך להקטין את הנזק. נכון, כן. מה שמה? אז מה ההגדרה של להקטין את הנזק? מה זה, איך מקטינים נזק? יש לנו שתי דרכים להקטין נזק. גם פה זה מובנה, גם פה זה מובנה. איך מקטינים נזק? יש פה נוסחה. מה המהות של להקטין נזק? אחד, המוכנות לספוג את הנזק. שתיים, זה שלא תחשוב שהנזק יקרה. כשאתה רוצה לגרום למישהו לא לפחד מסיכון, יש שתי דרכים איך אתה גורם לו. או לדי שאתה מסביר לו שהוא יכול לשאת את הסיכון, שהוא יכול לספוג, או שאתה אומר לו, זה לא יקרה מה שאתה... למה אני מסביר את זה פה? כי אתה פשוט יודע, כי פשוט יודעים.